ירדנו בדרך לנרחה, ירדנו מהכביש, קצת להתרענן. הים פה פשוט מקסים, האזור זה משהו, גילי כבר בתוך המים, המים מאוד מאוד קרים, אבל אין מה לעשות. גילי, שקט! מעל בתים יפהפיים. רואים פה גם ספינה, ספינת דייגים בטח. ושוחה בכיף. נו, תסחי. תסחי, עמוש, נו, כנסי למים. הנה, אני אתפוס זווית יותר טובה. על הרקע הזה, בואי תעשו את זה ככה, על הרקע של ה... תעשו קצת לפה. תסחי, תסחי. אל תפחדי, תסחי, תסחי, זה טוב. תסחי, תסחי, אל תפחדי. אבל כבר היית במים, לא? טורו! תרטיפי את הראש!